טוב חברים, אינפיניטי סטאר, הטאץ', מבצע מעקף. אז ככה, אם אנחנו עומדים עם הפנים מול המתקן, הפאנל מצד ימין, רק אותו צריך לפתוח. יש לנו ברגים 1, 2, 3, מאחורה יש 1 ו2, בסדר? ככה, כניסת מים, הנה צינור, יש לנו יציאה. ככה, מנתקים את הזווית, אז זה שפה, יותר נוח, זה הבית צנן, בסדר? את הזווית מצד ימין מנתקים את הצינור מהזווית השנייה, ופשוט מחברים ביניהם. ככה, הצינור הולך פה לתוך הברזים החשמליים בפנים, ברז חשמלי כניסה, וזהו, בית צנן לא פעיל.